תורה מן השמיים. מה זה תורה מן השמיים? שתי הבנות יפות ונכונות ואמיתיות, דברי אלוקים חיים, קיימות ביחס למושג תורה מן השמיים. הבנה אחת היא הבנה שהיא, איך נקרא לה? זו אוריינטציה של הרמב״ם. לאו דווקא של הרמב״ם, היא של עוד הרבה מגדולי ענקי ישראל, ומעוגנת בתפיסה הציבורית הרחבה, שאני חושב שאם נשאל את רוב בני אדם, שינסו קצת לחשוב למה הם מתכוונים שאומרים שתורה מן השמיים, וכך הם מתכוונו. תורה מן השמיים, כלומר התורה היא באה מהמקור האלוהי, והתורה זאת אומרת מערכת האינפורמציות, מערכת הידיעות שאנחנו מחזיקים בידינו, שתחילתן אולי ממשה רבנו, ממה שהתגלה לו במעמד הר סיני, בנבואה, אולי זה גם ידיעות מסוימות שעוד קדמו למשה רבינו, יכול להיות. אם כי כאשר בשיטת הרמב״ם עסקינן, אז בשיטת הרמב״ם התורה מתחילה רק ממה שמשה רבינו אומר, ולפני כן אין לנו שום הגד תורני. וגם הגדים תורניים שדיברה עליהם התורה, למשל מצוות מילה, מצוות גיד אנשי, ופרו ורבו, שהם כבר נצטוו בהם, לכאורה יש לנו את הידיעות האלה מאז אדם הראשון ואברהם ויעקב וכולי. אומר הרמב״ם, לא, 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 תשים לב שמי סיפר לך את הסיפורים האלה על הקדמונים, זה משה רבינו. ומשה רבינו הוא מסר לנו בנבואתו שמן השמיים, קרי מן המקור האלוהי, מסר את האינפורמציה הזאת. האינפורמציה הזאת מאז ועד הלום היא נשמרת. אנחנו בבחינת שומרי האש, זאת אומרת, דור לדור הולך ומשמר את האינפורמציה האלוהית הזאת, שהיא מדריכה אותך כיצד לחשוב, כיצד להתנהג, כיצד להרגיש, כיצד לעשות. ונמסרו גם כללים, עקרונות, שבהם התורה נדרשת, התורה נלמדת, הן מבחינת ההדרכות המעשיות, והן מבחינת העקרונות שבהן אתה דורש את צידדי האגדה שבה במקרא. ומכל מקום, הלכה והתפתחה סביב מידע היסוד הזה, כל מערכת ההגות והספרות שתועדה ונשתמרה במסורת עם ישראל עד הלום, המידע הזה, כשאנחנו יודעים שמקורו הוא לא אדם חולל את המידע הזה, אלא המידע הוא ממקור אלוהי מוחלט, זה פירוש המילה שמיים. כי בכלל פירוש המילה שמיים זה כינוי לקדוש ברוך הוא. לפעמים אנחנו אומרים שמיים רחמו עלינו. זה כינוי למציאות האלוהית, כי בהזדמנות זאת אולי נגיד, הגדרת המושג שמיים זה כמו הסיומת יים, זה מלשון רבים, מים רבים, שמיים, זה מלשון שם, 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 כך אומר המלבים, כך אומר הרש"ר הירש, הרציד היה מזכיר את זה. שמימיות, זאת אומרת, המציאות הרחוקה, האידיאלית, האינסופית, המוחלטת, האלוהית, שם, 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 לאין קץ. תורה מן השמיים, מן האידיאליות האלוהית האינסופית. כלומר, אינפורמציה שמקורה במוחלטות האלוהית. כופר בתורה מן השמיים, זה כל האומר שלו יש אות, תג, נקודה בתורה, שמקורה הוא לא מהמידע האלוהי, אלא מיוזמה אנושית, שהיא יצרה את זה. לעומת זה, ישנה אסכולה אחרת בתורה, שגם דבריה דברי אלוקים חיים, אבל היא מגדירה את המושג תורה מן השמיים בצורה שונה.
התורה מן השמיים זה לא האינפורמציה הפרטיקולרית, המסוימת, זאת שאנחנו מעבירים מדור לדור, שהנקודה העיקרית זה לחשוב שלא אדם יצר את הרעיון הזה. לא זה האינדיקציה לכך שהתורה היא לא מן השמיים. כי התורה היא מן השמיים במשמעות ערכית. כלומר, אופי החיים הישראלי הוא מושפע מנצח ישראל, מזרם החיים האינסופי, מכוח החיים האלוהי, מהשמיים. הוא בעצמו השמיים. האידיאליות האלוהית האינסופית היא המתגלה כחיות הישראלית הנצחית האינסופית. והחיות הזאת היא זאת שיוצרת את מסכת הרעיונות, ההגויות, המוסר, הערכים, ההדרכות, הממשיות, האסתטיות, דיבוריות, מחשבתיות, לאדם, למשפחה, לחברה, לאומה, לאנושות. זרם החיים האלוהי הזה, זרם החיים הנצחי הזה, זרם החיים השמימי הזה, כל מערכת הערכים ונורמת החיים התרבותית שהולכת ונוצרת מכוחו, וממש לא משנה איך היא נוצרת, האם על ידי חוויית נבואה שבה הנביא שומע את דבר השם שמחדש לו את האינפורמציות האלה, או על ידי רוח קודשו שהוא מתעלה בנשמתו, במחשבותיו, בשכלו, ותופס את עקרונות כל היש בשכל תהומי, או בשכל אנושי, במה שיש לו רעיון יפה וטוב. אבל הרעיון הזה הוא מתקבל במסורת דורות האומה ומשתמר בתור אחד מנכסיה. אם זהו המצב, אנחנו נשאל את עצמנו, למה הרעיון הזה, ההדרכה הזאת, המעשה הזה, הדיבור הזה, למה ישתמר באומה הזאת במסכת דורותיה, עד שהופך להיות לאחד ממרכיבי מסורתה? ואז נענה, אין זאת, אלא שהתוכן הזה, העניין הזה, הרעיון הזה, הדיבור הזה, המעשה הזה, מתאים לצורת החיים המהותית, לאופי החיים של העם הזה, במסורת רוב דורותיו. אם הוא לא היה מתאים, זה לא היה מתקבל, זה לא היה נשמר, זה לא היה מעניין. זאת אומרת, אנשים מסוימים, ודאי שזה יכול לעניין אותם, אבל לשמור את זה במסורת של דורות ודורי דורות, אין זאת אלא שזה מביע איזה מתאם אל אופי החיים הפנימי. אופי החיים הפנימי של עם ישראל לכלולו דורותיו זה השמיים, כך אמרנו. אם כך, התוכן הזה הוא שמימי, הוא אלוהי. ואם תוכן יתקבל במסורת עם ישראל בתור תוכן תרבותי של ענייננו, מכל סיבה שהיא, כמו שאמרנו, הוא תורה. הוא תורה ומן השמיים. ממש לא משנה אם משה אמרו, מפי הקדוש ברוך הוא, או אף אחד לא אמר את זה. אתן לכם דוגמה. ללכת עם כיפה, צריך ללכת עם כיפה. ודאי צריך ללכת עם כיפה. אסור ללכת דלת אמות בלא כיפה. יש כאלה שאומרים שאפילו לשבת בבית כיום בלי כיפה זה לא בסדר. כל הזמן צריך להיות עם כיסוי ראש. מה המקור לכך? בואו נקדם תהליכים. אין מקור לכך.
זאת אומרת, הגר"א מברר בביאור גר"א על השולחן ערוך, הוא מברר שכל המנהג ללכת בכיסוי ראש, יסודו במקורות רק במקום שאתה לומד תורה, או מתפלל, או מברך, אוכל. אבל כל היום ללכת עם כיסוי ראש, זה רק למי שהוא, בלשונו, הקדושים אשר לפני השם. אם אתה איש קדוש לפני השם, אתה הולך עם כיסוי ראש כל היום. אבל סתם בני אדם שלא בזמנים האלה ללכת עם כיפה, אין לזה מקור. אלא אם כן, יש עוד סיבה ללכת עם כיפה. וזה הגמרא מספרת על אני חייב לזוכר מי זה היה, אמו של רב, שכחתי את שמו, שנקשה לרב, שכחתי את שמו, ואמרה בצער שאמרו לה הקלדיים, חוזי הכוכבים, שהעובר שלה, שיוולד, יהיה גנב, כלומר קלפטומן. אמר לה, כסי ראשו, להכד את ההבל איש יראת שמיים, אימתא דשמיא. למדנו שהגמרא ממליצה להסתובב עם כיפה לכל היום למי שיש לו נטיות קלפטומני. זאת אומרת, אם הוא קלפטומני, אז שיסתובב עם כיפה על הראש. אז זו הסיבה שאנחנו מסתובבים עם כיפה על הראש, כי אנחנו כולנו בעלי נטיית גנבות, אובססיבית. התשובה היא לא. ואם ככה, אז למה מסתובבים עם כיפה? התשובה היא ככה. כי עם ישראל לאורך דורותיו תמיד מסתובב עם כיפה. למה? לא ברור למה. אבל זו המציאות. ומחר, שזו נורמת התנהגות שבאה from the blue clear skies, זה בא מן השמיים. מאחר שזה בא מן השמיים, כלומר, מנורמת ההתנהגות של עם ישראל בכללות דורותיו, זה דבר השם, וכיום חמור מאוד להסתובב בלי כיפה. כולם צריכים להסתובב עם כיפה על הראש. עד כאן.